וברגע של הסתכלות גם הרבה יותר רחבה, אז אתה מבין שאתה בתור האדם הקטן זה לא מעניין. ונראה לי יש בזה גם משהו מקל לפני יציאה לקרב. שאני בתור איתן אוסטר אני מתבטל, כאילו זה באמת לא כזה מעניין. כי אני חלק מתמונה הרבה הרבה יותר רחבה. ואני חלק מצבא הרבה יותר רחב וממסגרת הרבה יותר גדולה. אז אני בתור איתן אוסטר לתקופה הזאת זה לא כזה מעניין מה אני אוהב, מה אני רוצה, ואיך בא לי להקים משפחה וילדים. זה לא מאוד מעניין. מה שמעניין זה שאתה עכשיו חלק מצה"ל, וחלק מהתפקיד שלך זה להגן על המדינה, וחלק משרשרת של המון חיילים. אני קצת חוזר על עצמי. אבל קיצר, זה בגדול. וכן, זה מורכב, אבל זה כרגע המצב. וצריך להבין שהיינו מצבים יותר מורכבים, גם לפני קום המדינה וגם אחרי קום המדינה, ויצאנו מכל המצבים האלה עם ידנו על העליונה. וגם עכשיו זה יהיה ככה.